אנחנו לא כאן כדי להרתיע, אנחנו לא כאן כדי לצמצם את האיום, אנחנו כאן כדי לנצח. גברתי, זה לא עניין של שמחה, זה לא עניין של שמחה. אנחנו באים פה להוקיר את משפחות משרתי המילואים. אנחנו איתכם. איך השם שלך? איך השם שלך? איך השם? הבת שלי ניצולה מהאירוע, היא באילת, אוקיי, בקשי, אנחנו בעצמנו באירוע, אבל אנחנו חשבנו שאנחנו משרתים את צבא ההגנה לישראל ולא צבא נקמות השם. ברגעים אלה ממש אנחנו רוצחים חטופים ויש עסקאות על השולחן ויש דרכים על השולחן, ואתה בוחר להמשיך להוקיר, לייצר את זיכרון, להקריב עוד חטופים וחיילים שאף אחד מאיתנו לא רוצה להיות בזה. שמענו, תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. אני דוחה בשאט נפש אמירות שקריות של פוליטיקאים כמו יאיר גולן ואחרים שקושרים בחוסר אחריות ובניתוק מוחלט מהמציאות. לכו תדברו עליה. תגידי, למה את חושבת שמותר לכם כל הזמן לסתום פיות של אחרים? שמענו אתכם, החוצה, אנחנו ממשיכים, תודה רבה. תודה רבה. תפסיקו לחשוב שיש לכם זכות להשתלט על השיח ולא לתת לאחרים לחשוב אחרת מכם. תודה רבה, גם אנחנו שילמנו, בואי לא נעשה תחרות, תודה רבה לכם. יש פה משמר הכנסת? לא מצליח להבין את האירוע הזה. לא במחירה, אתם מקריבים שבט בשביל הקמת למה את חושבת שמותר לכם שוב ושוב? משמר הכנסת, יש פה משמר הכנסת? נשארה כאן כנסת מסודרת או שכל פה זה אנרכיה? לא מצליח להבין. ואיפה המחשבה הזאת של אנשים שיש להם זכות לסתום פיות של אחרים, לפוצץ דיונים? מה זה צריך להיות? שומעים אתכם יותר מדי, בכל מקום. יותר מדי? למה? אתה תוציאו אותו בבקשה החוצה, משמר הכנסת. אמרת לי שהיא תחזור. אין פה אנרכיה. אין פה אנרכיה. אתה אמרת את זה. אין פה אנרכיה בכנסת. יש פה אירוע. שלום. חברים, סדרנים, משמר הכנסת, בואו, בבקשה. שלום. תודה רבה אדוני, תודה. תודה רבה. חנה, אל תדיני אנשים בכעסם ובצערם, אבל עם כל הכבוד, הסיפור הזה שבו יש פה אנרכיה צריך להסתיים.